הייתה ירי לפנינו, גם אם זה מאוד קרוב. כל הכוחות שלי בתוך הכלים עבור. נכנס לביצוע. אני מזהה שתי דמויות מאחורי אחד מהמבנים, נכנס לביצוע. 2-3, שגר. אנחנו השמדנו מטרה אחת שהייתה 20 מטר מהטנק מאחורי גדר. יכול להיות שיש לנו תנועה, יש איזה תנועה מתחת לסככה. 2-3, שגר. יכול להיות שאתה כזה של הטנקים, אז אתם יכולים להיות...